אהלן חבר'ה, אז עוד קצת על מלך האקורדים. איך נהיים מלך על האקורדים? שאתה שומע שיר, יכול לשבת, למצוא בצ'יק את האקורדים שלו לבד, בלי להוריד מהאינטרנט, בלי תווים, בלי שום דבר, פשוט להוציא אקורדים משמיעה. אז השיטה שלי בדבר הזה היא להגיע לתמונה צלולה. זאת אומרת, שכשאני שומע שיר, שומע קטע מוזיקלי, אני מהר מאוד יכול להתאפס על מה הסולם שלו, מה זה אומר לגבי האקורדים שנמצאים שם, איזה אקורד מוביל לאיזה אקורד, ובכלל איך מתחברת מנגינה לאקורד ואקורד מנגינה, אבל הבסיס הוא באמת להיות יכול לנתח את מה שאני שומע בצורה מושכלת, וזה מה שאני רוצה להנחיל לכם. אז יש פה כמובן צד של לימוד תיאורטי, ושל להבין את הפרינציפ, וכמובן גם לאמן את השריר הזה שנקרא אוזן, פיתוח שמיעה, את כל הדברים האלה שאנחנו שומעים, באמת לזהות באוזן. ומהחיבור של שני הדברים האלה, התיאוריה והשמיעה, בסוף האצבעות הולכות למקום הנכון בעזרת השם. אז זה מה שאני, זה העניין של התמונה הצלולה של מלך האקורדים. התחלה בעזרת השם, בתחילת ספטמבר, הרשמה עכשיו במחירי פיילוט, אז זהו, נחכה לכם, ביי.